הצד השני של הפארק, של האגם. זה לא איזה קופץ. צפרדע. אני גם רואה שזה לא יהיה. זה לא טעם, זה זיקית. לא יודעת מה זה. אבל הוא ברח לדשא. גם הגדול עם האווזים בתוכו, האווזים בעיקר היום. אם יש גם דגים, אנחנו עוד נעלה למרפסת הזו, ומתוך המרפסת היפה הזו אנחנו נוכל לראות את האווזים ואת הדגים ואת הצבים ואת כל החיות שלנו. בדרך אנחנו בדרך. אנחנו הולכים לעבור השביל הלבנים מעל הנחל. סבתא בת שבע תעבור עם רינה. סבתא פולה ואפרת היא נותנת יד לאימא. רגע, אם את רוצה לצלם קצת. אם את תצלם קצת. ילדים מרוצפים שמשתלבים בגשרים מעץ. עכשיו נכנסנו לבקתה הזו. פרטי תלך לסבתא בת שבע? עכשיו אנחנו באנו מפה בשביל הזה. זה מסוכן, את יכולה ליפול, את רוצה ליפול לאגם? אני לא רוצה שאני אחזיק אותה. ברווזים, ברווזים. מה אנחנו רואים פה? הנה הצבים. איפה הצב, אפרתי? איפה הצב? אם את תחזיק. איזה יופי, ובאמצע האגם אתם רואים שם את הפרחים? קצב. אגנית עם פרחים? באמצע האגם. הברווזים שוחים. מי שוחה במים? הצב. הברווזים. בחמיים. בדגים? מי שוחה במים? רינה שוחה במים? איפה רינה? רינה לא שוחה במים. מצב קטן. מי שוחים במים? באגם. האווזים והדגים. כשאצלם את הדגים, המים קצת חומים. כן. כשאווזים אתם לפרוס, הם יוצאים מהמים. כן, בואי נלך לראות איך הם הולכים. תראי לאן הם עולים בשק. תראי. הנה איך הם עולים. איך הם עולים? הופ. תראי איך הם עלו. איך הם עולים? אחת. שתיים, הופ, הוא פורס כנפיים ועולה לדשא, הופ. הולכים קצת לשמש. הם הולכים להתייבש בשמש, בדשא. הם הולכים לדשא.
הברווזים. איפה הם הברווזים? הבזים. אלה הבזים? אלה הבזים. לפי מה את רואה? לפי הגודל? גם לפי הגודל, גם לפי הצוואר הארוך יותר. הברווזים הם יותר ירקרקים או חומים. הצוואר השחור זה של האווזים. חשבתי שהאווזים הם יותר לבנים. זה אווזי בית, אלה אווזי בר, אלה אווזים קנדיים. גם אפרת רוצה לרצפה, בסדר. ולאן רינה הולכת? לאן רינה הולכת באפרתי? לספסל? מי שב על הספסל? הנה הבזות שלי. אתן שומעות את הצליל של החלילים? הברווזים עושים הונק הונק. הברווזים עושים הונק הונק. עץ גבוה שהעלים שלו יורדים למטה ועושים צל, ובתוך הצל מסתתרים שני אווזים. בערב יהיה גם הקונצרט בשם האגמים. היינו בבקתת עץ הזו. זה השביל הראשי שמביא לאגם לחזרה החוצה. שם בכיוון ההוא הגנים, מאחורי העצים ההם. בכיוון הגנים. בשביל זה מוביל החוצה, לא שם אנחנו הולכים החוצה. עייפים, אנחנו מרוצים. הנה האגמים, אנחנו עברנו לאגמים מהצד הזה. זה השביל שמוביל אל הגנים. שם הגנים ממשיכים בשביל לכיוון החוצה.